ואף על פי כן, שוב אני חוזר לאותה נקודה, בסוף, אחרי כל ההשתדלויות, אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. רק תפילות ותשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. תשאלו אותי, אז למה צריך השתדלות? בוא רק נתפלל, ורק נלמד תורה, ורק ניתן צדקה, ולא צריך השתדלות. מה שיהיה יהיה, נשאיר את זה בידי השם. בעולם האידיאלי זה באמת היה צריך להיות ככה. אלא מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא עושה ניסים למי שבוטח בו. לפי דברי הפסוק, היא חסדך השם עלינו כאשר ייחלנו לך. כיוון שרובנו לא מייחלים להשם, בוא לא נעשה מעצמנו צחוק. אנחנו לא סומכים על השם, לא בעבודה, לא בשידוכים, לא בפרנסה, לא בבריאות, לא סומכים על השם. למה שהשם יעשה לנו ניסים? אנחנו לא סומכים עליו. כל הכלל הזה שהשם עושה לנו ניסים גלויים, זה רק שהשלך יהפך על השם, והוא יחלק אליך. אבל אנחנו לא משליחים כלום על השם. קם שש בבוקר, כבר בעבודה שש וחצי. כמו עבד, עד שמונה. למה אתה עובד כל כך הרבה שעות, איציק? אם אני לא אעבוד, מי יאכיל את הילדים שלי? ככה הוא חושב. אז איך השם יעזור לו? איזה סיבה יש להשם לעזור לאחד כזה שמתכחש אליו? אם אתה בוס במפעל, ויש כמה פועלים שמתכחשים אליך ומצפצפים עליך ומזלזלים בך, יש לך איזושהי מוטיבציה להילחם בעד הזכויות שלהם ולעזור להם? למי אתה כן רוצה לעזור? אלה שסומכים עליך לעשות בשבילם את העבודה. אדוני הבוס, אנחנו סומכים עליך שתדאג לנו לפנסיה טובה. אנחנו בידיך, אנחנו יודעים שרק אתה דואג לנו, אנחנו לא דואגים, אנחנו בידיך, אנחנו איתך ב-100%. יש לו מוטיבציה לעשות בשבילם. אבל אם באים אומרים לו בפנים, מי אתה בכלל? לא רוצים אותך פה, שונאים אותך, שונאים את הספר שלך, שונאים את אלה שכן שומעים לך. הוא יעשה להם נס? מה, השם טיפש? מה, אנשים חיים באיזה מין אופוריה? במה? הוא פרייר של מישהו? התורה אומרת, אם בחוקותיי תלכו, יהיה טוב. אם בחוקותיי לא תלכו, יהיה רע מאוד. ומי שאומר אחרת, הוא כופר. רק מה? אם נתחזק כולנו יותר באמונה וביטחון, גם כשאנחנו לא צדיקים גדולים, יש לנו בהרבה תחומים אחרים להשתפר, אבל לפחות נתחזק באמונה, נחיה עם השם, כל רגע השם, השם, הכל בידך, דבר איתו בזמן שאתה נוסע במכונית, בזמן שאתה באוטובוס, בזמן שאתה בהמתנה לאיזשהו מקום. מי ששואל, תגיד, כבוד הרב, מה הדרך הכי חזקה להתחזק באמונה? מה הדרך הכי חזקה? התשובה היא קריאת תהילים. תשובה שנייה, לימוד על חייהם של הצדיקים הגדולים שחיו בדלות ובאמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. יש ספר All for the Boss, הכל למען הבוס, של הרב הרמן, שבא פה לאמריקה, מה הוא עבר. חייבים לקרוא את זה, זה אנציקלופדיה לחיים. מה זה אמונה של בן אדם, לאיזה מדרגות הוא מגיע. יש כל מיני אנשים שראית בעולם, בהיסטוריה, שהם חיו באמונה וביטחון. דוד המלך למשל, ספר תהילים, בית ספר לאמונה, בית ספר לביטחון, בית ספר לדבקות בבורא, לשינוי קיצוני של כל החיים לטובה. בית ספר נגד חרדות, בית ספר נגד התקפות פאניקה, בית ספר נגד דיכאונות, בית ספר נגד אכזבות, בית ספר נגד לב שבור, בית ספר נגד פחדים מהעתיד, בית ספר נגד עבדות. במקום שתהיה עבד, זה מלמד אותך לדבוק בקדוש ברוך הוא. כשאתה קורא את המילים של דוד המלך, איזה דבקות היה לו בהשם, איזה אמונה, איך כל רגע ורגע השם, הכל עליך, אני סומך עליך, אתה מבין מה זה אמונה. אתה משתגע, אתה אומר איפה הוא ואיפה אני.